cheeseburgers, the chocolate chip, and take me with you and treat me to. וואי וואי, אני אמשוך אותך ככה עם השואב אבק. יש פה כדור צמר. אני לא יכול לרדת, מה? אה, כבר זה פה משהו. כן. מה זה? הלו! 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 לא, זה נגמר, מה זה? מה לקחת את שניהם? איפה אני הגיע? אבל לקחת את שניהם, מקום אחד. זה היה שתיים. מה, שלמה לא, לקחת? כן, היה צמר גפן, כדור צמר. זהו, זה הכל. זהו? מה עושים פה? אה, וואי, הכל מסוכן פה. מה אתה יודע? או, חתולה. איך מגיעים למטה? מה מלמטה? כן, זה מפה. אה, חסכת. מה אתה מקפץ לך עכשיו? לא! עוד פעם, לא! כל הזמן אני אמת! או! מה זה פה? איפה שמת אותי? אה, עוד פעם. איך שהוא הגעתי, אמרתי לך על הראש. סוף סוף. לא! בורח. הנה, תחפתי אותו, בוא. מרח לך. Stop that thief! Just kidding. Enough jamming. Oi! Oi! Oh my goodness gracious! Ah, זה הביא אותי לסוף. רגע. איך עוזרים? יש שם עוד ג'אם שפספסתי. למעלה. אל תדרוך על הזה, אסור לדרוך על ה... אה, לא יכול לבד. הנה, זה אחד הבמות שלנו, נכון. הכל, היי, היי. רק אין לנו את הזמן אף פעם.